טוב לכולם. מחר בעזרת השם אנחנו מתחילים את משמרות זהירות בדרכים. כל אחד מתבקש להיות אחראי על התפקיד שלו, לבצע אותו נאמנה. אנחנו אחראים על הילדים שיחצו מחר במעברי החצייה. מאיר ודודו, אתם במעבר החצייה הקרוב. אורי ומתן, אתם במעבר החצייה הרחוק יותר. יש! איפה שאולי? שלום, בוא, כנס. שב בבקשה. שאולי, מחר אנחנו מתחילים את משמרות זהירות בדרכים. אתה מפקד המשמרות, התפקיד שלך מאוד מאוד חשוב. תהיה לך את המשרוקית, ואתה אחראי על הילדים שירימו את המקל בזמן, יורידו אותו בזמן, לראות שהמכוניות עוצרות, ובעיקר לוודא שכל הצוות עושה את עבודתו כמו שצריך. עוד פעם הוא איחר. כן, הוא מאחר הרבה פעמים כבר. כן, לא נראה לי הוא יגיע מחר בזמן, הוא ירד את כל המשמרות. אין סיכוי שהוא יגיע. אז שיהיה לכולנו בהצלחה בעזרת השם. זה הכל היום. צאו בבקשה להפסקה. שאולי, שב איתי רגע בבקשה. מה העניינים? בסדר. הכל בסדר? כן. אני שם לב שאתה מרבה לאחר לאחרונה. הכל בסדר? כן, הכל בסדר. אתה בטוח? כן, הרב. מחר בעזרת השם, אתה מפקד משמרות זהירות בדרכים. זה לא משהו פשוט, זו אחריות מאוד מאוד גדולה. נסה לחשוב שכל תלמידי בית הספר שיכנסו מחר לבית הספר בביתך, יעשו את זה גם בזכותך. אני סומך עליך ומאמין בך שתצליח להגיע בזמן. בסדר? כן. גש לשחק. מה אתה אומר? הוא יגיע מחר? כן, למה לא? אני אומר שהוא לא יגיע. למה שהוא לא יבוא? כי הוא תמיד מאחר. אני חושב שהפעם הוא דווקא כן יבוא. תרבים? כן. הוא יאחר. תרבים? אני מה זה מתרגש לקראת מחר? כן. זאת אחריות מאוד גדולה שתלמידי בית הספר ירצו בביתך. צודק. היי, שאולי, מה העניינים? מה קרה? עזוב, זה לא העניין שלך. נו, מה קרה? אתה יכול לספר לי, אנחנו חברים. אני מפחד מחר לאחר למשמרות הבטיחות, ואני לא יודע אם אני אצליח לקום מחר בבוקר. ואני מפחד לאכזב את הרב, את הילדים המבקשים לחצות את הכביש. נו, מה הבעיה? אני אעזור לך. איך בדיוק נוכל לעזור לי? אתה גר רחוק ממני. תשמע, אבא שלי כל בוקר מתעורר מוקדם לתפילה. אני אבקש ממנו שירגם אותי מוקדם. אני אתארגן מהר ואבוא לקרוא לך ממתחת לחלון. כן, אבל זה גם מאוד מאוד רחוק, איך תצליח? נו, מה הבעיה? בשביל מה יש חברים? ואהבת לרעך. כמוך, יאללה, ביי. וואי, תודה רבה. אין בעיה. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שאולי, בוקר טוב חמוד, השעה 7, אתה תאחר לבית הספר. אמא, עוד 5 דקות. אני ממהרת לעבודה. אני לא יכולה חמוד, אני מאחרת לעבודה, אני סומכת עליך שאתה תקום. ביי חמוד, יום טוב. שאולי, נו תתעורר! נו שאולי, כבר מאוחר, נו! שאולי, נו תתעורר! נו שאולי, כבר מאוחר! יאללה, כבר מאוחר! שאולי, בוא! טוב, אני לא מאחר. אני לא יודע אם לפתוח או לסגור. נו, לא יגיע. מה נשתנה לילה ומכל הלילות? הנה דניאל, ראית את שאולי? אין מה לעשות, ניסיתי, הוא לא איתו. נו, אז מה עושים? ניסיתי להעיר אותו והוא לא קם. נו, טוב כבר. אני לא יכול, המפקד לא יגיע. טוב, אז אני אקח את האחריות. רגע, חכו לי, הגעתי. רגע. ברוך השם. וואו, תודה רבה. אין על מה. וואלה! הגיע בזמן.